ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה והצלחה, מזל וישועה, סייעתא דשמיא הגדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. ברשות הרב היקר, האהוב עלינו, רבי משה אביטל הצדיק, חביב עלינו חביבות גדולה, יקר לנו כבן, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישמור אותו, יברך אותו. מיאמי זכתה שיש בה תלמיד חכם עצום, תלמיד חכם גדול, גדול בתורה וביראת שמיים, רבי משה הצדיק. יש תלמיד חכם גדול, רבי מיכאל דן, מוסר נפש גדול על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן להם הצלחה, ברכה, שמחה ומזל וישועה וכל הטוב בעזרת השם. אולי ננסה לבאר ולומר כמה דברים בפרשת השבוע. אנחנו רואים בפרשת השבוע, התורה הקדושה אומרת לנו על שרה אימנו, חיי שרה. שרה אימנו נפטרה בגיל 127 שנים, ורש"י אומר, כולם שווים לטובה. שכל החיים של שרה אימנו היו טובים מאוד, כל החיים שלה שווים לטובה, כל החיים היו טובים מאוד. צריך להקשות קושייה על רש"י, הרי ידוע שרש"י דקדק בכל מילה שרש"י אמר. רש"י כתב את הפירוש שלו 7 פעמים, אין פירוש יותר עמוק ויותר מבואר ויותר עם סודות תורה כמו של רש"י. אין ברש"י מילה אחת שהיא לא מדוקדקת. איך אפשר לומר ששרה אימנו כל החיים שלה שווים לטובה, כל החיים שלה היו טובים מאוד? נסתכל על החיים של שרה אימנו, החיים שלה היו קשים, לא היו פשוטים. לא היה לה ילדים עד כמעט גיל 100 שנים, לקחו את הבן שלה את יצחק לעקדה, לקחו אותה לבית של פרעה, לקחו אותה לבית של אבימלך. אברהם אבינו היה לו זמנים בחיים שהוא היה עני, לא היה לו מה לאכול, זרקו את אברהם אבינו לכבשן האש. שרה אימנו סבלה איסורים קשים ביותר, והחיים שלה לא היו חיים פשוטים. היא חיה 127 שנים, 127 שנים לא קלים היו לשרה אימנו. נכון, היה זמנים טובים, היה זמנים חזקים, היה זמנים ששרה הייתה ברומו של עולם, אבל גם לשרה אימנו היה תקופות קשות ביותר, תקופות לא נוחות, תקופות לא טובות. אז איך רש"י אומר, כולם שווים לטובה, כל החיים של שרה אימנו היו טובים מאוד, איך אפשר להבין את זה? ועוד צריך להקשות בפרשת השבוע. אנחנו רואים בתורה הקדושה פרשת השבוע, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. מה הפירוש? התורה אומרת, אברהם אבינו בפרשת חיי שרה היה זקן בא בימים, והשם נתן לו הכל, השם בירך אותו בהכל, השם נתן לאברהם אבינו את הכל. צריך גם פה להקשות קושייה חזקה ביותר. בפרשת השבוע, באותו זמן שהתורה אומרת שהשם בירך את אברהם בכל, היה לאברהם אבינו בעיות קשות. איזה בעיה? אשתו נפטרה. מי שאשתו נפטרת אפשר לומר עליו, והשם בירך את אברהם בכל. אשתו נפטרה בת 127 שנים, וחז"ל אומרים שהייתה צריכה לחיות מינימום כמו אברהם 175 שנים. היא נפטרה לפני הזמן. מי שאשתו נפטרת אפשר לומר עליו בשנה שהשם בירך אותו בכל, שיש לו הכל, אשתו נפטרה. ועוד שאלה, אברהם אבינו באותו זמן, הבן שלו יצחק היה בן 40 שנה, עוד לא התחתן. אדם שיש לו ילד בן 40 שעוד לא התחתן, אפשר לומר שהשם בירך אותו בכל, והכל טוב לו והכל נוח לו, הוא דואג לבן שלו בן 40 שלא התחתן. איך אפשר לפרש ולומר כזה דבר? אז רואים פה יש שאלה קשה, גם על שרה אימנו, כולם שווים לטובה שהחיים שלה היו טובים והחיים שלה באמת לא היו כולם טובים, וגם על אברהם אבינו שהתורה אומרת על אברהם שאברהם זקן בא בימים והשם ברך את אברהם בכל, היה לו הכל. זה לא נכון, אברהם לא היה לו באותו זמן את הכל. אשתו נפטרה, הבן שלו בן 40, שרה החיים שלה לא פשוטים, איך אפשר להבין את זה? אלא פה יש יסוד גדול בחיים, והיסוד הוא כך, כל אדם דנים אותו ומסתכלים עליו על פי איך שהוא רואה את החיים. יש אנשים עשירים גדולים ביותר, שיש להם כסף, יש להם רכוש, יש להם הכל. תשב לדבר איתם, תראה שהם אנשים עצובים ביותר בחיים. אין להם טעם בחיים, אין להם כלום בחיים. הם מתלוננים על זה וטוענים על זה ולא נוח להם מזה. וכל החיים שלהם זה עצבות גדולה ביותר.
ויש אנשים שאין להם כלום, ותדבר איתם ותראה שהם אנשים המאושרים ביותר בחיים, שמחים בחלקם, טוב להם בחלקם, נוח להם במה שיש להם, הם אנשים השמחים ביותר. אם כך, מה אנחנו רואים? שהשמחה והאושר והצלחה והכל, הכל תלוי במה? בראש של האדם. יש אדם שיש לו אושר עצום, ובתוך עצמו הוא מרגיש את עצמו אני גדול, מרגיש את עצמו עצוב, מרגיש את עצמו בלי כלום, מרגיש את עצמו ריק מתוכן. ויש אדם שיש לו עניות, פשטות, אין לו כלום, והוא שמח בחלקו. איזה הוא עשיר? הוא שמח בחלקו. יש אדם שנראה בלי כלום, אבל הוא שמח בחלקו, והוא נמצא במצב הגדול והטוב ביותר, כי הוא מרגיש שהכל שלם וטוב לו. הכל זה בראש של האדם. כל החיים של האדם נמצאים בראש של האדם, איך שהאדם מסתכל על החיים, ואיך שהראש של האדם בנוי כלפי החיים. הבן איש חיים מביא סיפור על טוביה השופט. מספר הבן איש חי שהיה אדם שהיה שופט של העיר, קראו לו טוביה, והוא היה אדם כבד בשר, היה אדם שמן, והוא היה איש הכי חשוב בעיר. המלך אהב אותו והוא היה שופט, כולם כיבדו אותו כבוד גדול ביותר. יום אחד הוא שמע שהמלך רוצה להזיק לו, מישהו הלך למלך והלשין עליו דברים של שקר, והמלך רצה להכניס אותו לבית האסורים להזיק לו. מסע אותו טוביה ברח. פעם בלילה לא היה אוניות, מי שהיה רוצה לעבור את הנער, היו אנשים שהיו מרימים אנשים על הגב, והיו הולכים בנער וככה חוצים את הנער מצד לצד. אותו טוביה לקח תיק קטן, ידע שכל רגע השוטרים עומדים להגיע אליו, לקח את התיק על הגב שלו, רץ מהר לנער, ראה איזה בן אדם שמעביר אנשים על הגב, אמר לו, אני טוביה, תיקח אותי לצד השני. רצה לשלם לו, אותו אדם לא רצה, אמר לו, יש לי זכות, אני לוקח את השופט טובי על הגב, אני שמח. אפילו שהשופט היה שמן וכבד, בקלות הלך איתו בנער. באמצע הנער, אמר אותו טובי על אותו אדם שמוליך אותו על הגב, עכשיו אני בצרות, המלך רוצה לתפוס אותי, אבל יבוא יום שאני אחזור לפה וידעו שלא עשיתי כלום, ואז אני אחזיר לך טובה. איך שאותו אדם שמע את זה, פתאום טובי אני אכבד לו על הגב. אמר לו, קשה לי ללכת, קשה לי ללכת. לאט לאט עצר ואמר לו, תרד, אני לא יכול להמשיך. שאל אותו טוביה, למה? אמר לו אותו אדם, מתי ששמעתי שאתה בגדולה ואתה טוביה השופט הגדול, היית קל לי על הגב. אבל מתי ששמעתי שהמלך מחפש אותך, כבר נהיית כבד לי, אני לא יכול להרים אותך יותר על הגב. מתי שיש לאדם אינטרס, הכל קל. מתי שהאינטרס נגמר, הכל כבד. אותו דבר בעניינים אחרים. מתי שאדם מסתכל ראייה רוחנית על הדברים, הכל קל. מתי ששרה אמנו לא היה לה ילדים עד גיל 100 שנים, היא ראתה את זה בקלות, היא ראתה את זה ניסיון מהקדוש ברוך הוא. מתי ששרה אמנו נפטרה, אברהם ראה את זה בקלות מהקדוש ברוך הוא. אז אצל אברהם, השם ברך את אברהם בכל, גם שיצחק הגיע ל-40 שנה, בשבילו זה לא ניסיון, בשבילו זה דבר נוח. בשבילו זה רצון השם, הוא סומך על הקדוש ברוך הוא, שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה ואומר זה הטוב, אז זה לא קשה לו. אותו דבר שרה אמנו, כל מה שהיה לה קשה, בשבילה זה לא קשה. היא האמינה בשם אמונה שלמה, שמה שקורה לה זה הדבר הטוב ביותר. ככה כל יהודי צריך להיות. יהודי צריך להיות עם אמונה חזקה ביותר, שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה ונותן לו, זה הדבר הנכון והטוב ביותר. שצריך להיות לאדם, וכך כל פעם אנחנו אומרים, כתוב בן עזאי אומר, בשמך יקראוך, בכיסך יושבוך, ואת שלך ייתנו לך. מה הפירוש? בשמך יקראוך, אדם קוראים לו יעקב, למה קוראים לך יעקב? כי זה השם שלך, זה השם הטוב ביותר בשבילך, אתה לא יכול לומר למה לא קראו לי שם אחר, השם שלך זה השם שקראו לך, והוא הטוב ביותר בשבילך. בכיסך יושבוך, אדם בא לבית כנסת, מושיבים אותו פה, הוא כועס למה לא הושיבו אותי במקום מכובד, לא, בכיסך יושבוך, מושיבים אותך בכיסא הנכון והטוב ביותר בשבילך, שזה הכיסא שלך, ואת שלך ייתנו לך. אתה לא יכול להתלונן, למה פלוני לקח, פלוני לקח לי את הפרנסה, פלוני עשה לי, את שלך ייתנו לך, כל מה ששייך לך, זה מה שאתה תקבל. לכן כל הבעיות של האדם, הם בראש שלו, באמונה שלו, וכמה שהאמונה שלו יותר חזקה, אין לו בעיות, אין לו שאלות, אין לו אף צרות, הכל טוב בשבילו, כי האמונה שלו חזקה בהקדוש ברוך הוא, אז אין לו דאגה מאף דבר. ואנחנו נמצאים בזמן שהוא זמן של בלבול גדול בחיים. אין זמן של בלבול
יותר גדול מהזמן הזה. זה זמן של בלבול שהיצר הרע מבלבל כל דבר שאפשר. זמן שיש מלחמה קשה עם האמונה, מלחמה עצומה עם האמונה, שצריכים לעמוד חזק ולהילחם ולחזק בתוכנו בכל הכוח את האמונה. כתוב בספרים הקדושים שהצדיקים הגדולים מהדורות הקודמים אמרו שלפני שהמשיח יבוא, האדם יצטרך עם הציפורניים לטפס על הקירות, להחזיק את האמונה חזק בתוך עצמו. זה המלחמה של הדור הזה. היצר הרע מנסה לערער את האמונה בכל הכוח, והיהודי צריך להישאר חזק בכל כוחו באמונה. וכמה שאדם יותר חזק באמונה, האדם רואה יותר סייעתא דשמיא גדולה. אדם צריך להסתכל תמיד על הסיפורים של הצדיקים, איך הם היו נלחמים בכל הזמנים, בכל המשברים, בכל העניינים, להישאר עם אמונה חזקה בהקדוש ברוך הוא, ולהשליך את כל הצרות שלנו, את כל הצער שלנו להקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ימתק את הדינים וייתן סייעתא דשמיא גדולה. מתי שיהודי כך מסתכל על החיים, אז יש לאדם סייעתא דשמיא גדולה לעבור את הכל. יש לאדם סייעתא דשמיא גדולה לעבור את כל הדברים הקשים. החיים זה כמו גלגל, הגלגל מסתובב. לפעמים הגלגל למעלה, לפעמים הגלגל למטה. אבל אם אתה אוחז את הגלגל, גם אם הוא עולה למעלה, אתה נשאר למעלה. גם אם הוא יורד למטה, אתה ממשיך לאחוז אותו. אם תשחרר אותו, הוא יעלה למעלה, ואתה לא אוחז אותו, תישאר למטה. אדם צריך לאחוז את הגלגל בכל הכוח שלו, בטוב, ברע, בכל הזמנים, להישאר עם אמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה עצומה, אמונה חזקה, בכל הכוח שאפשר. ומי שיש לו אמונה חזקה, יש לו סייעתא דשמיא גדולה בכל העניינים. היום אתה לא רואה, מחר תראה. מחר אתה לא רואה, עוד כמה זמן תראה. אמונה זה לא דבר שמפסידים אותו, זה לא דבר שמבטרים עליו, זה דבר שמחזיקים אותו כל הזמן. מי שמאמין על פי אינטרסים שלו, זה לא אמונה טובה. מתי שאברהם אבינו יצא למסע שלו, שנמרוד רדף אחריו וכולם רדפו אחריו. שלושה אנשים היו אברהם אבינו, הרן ולוט. זה השלושה אנשים שהיו חזקים ביניהם, שלושתם חברים, קבוצה חזקה. אברהם, עוד אדם שקראו לו הרן ולוט. מתי שרצו לזרוק את אברהם אבינו לכבשן האש, היה שם אדם קראו לו הרן. והרן אמר, אני לא קופץ לאש, אני נשאר בצד. אם אברהם זורקים אותו והוא לא נשרף, אני קופץ. אבל אם הוא נשרף, אני בורח. אברהם קפץ, לא נשרף, ניצל. לוט ניצל, הרן קפץ, נשרף. למה? כי הוא עשה תנאים עם אלוקים. מה התנאי שלו אמר? אם אברהם נשרף, אני הולך עם נמרוד. אני לא מאמין בשם. אם אברהם ניצל, אז גם אני קופץ. אסור לאדם להישאר בצד ולחכות לראות מה יהיה. מי שמאמין, הוא מאמין בכל המצבים. מי שחזק עם הקדוש ברוך הוא, לא מחכה לראות. אם ינצל אברהם, אז הוא איתו, ואם לא ינצל, אז הוא בורח. אדם צריך להיות עם אמונה חזקה וביטחון חזק עם הקדוש ברוך הוא, לקפוץ לאש, למסור נפש, לא לפחד מכלום. אסור ליהודי לפחד מאף דבר. ההיסטוריה שלנו מלמדת אותנו שלא פוחדים. מי שפחד הפסיד, מי שהיה עם אמונה וקפץ לאש הצליח. כל החיים, אלה שקפצו לאש הצליחו, אלה שתמיד היססו, זה לא טוב. אדם יהודי צריך להיות עם אמונה וביטחון חזק. כתוב הפרשה על שרה אמנו, על שרה אמנו לא חיי שרה, שני חיי שרה. מה פירוש שני חיי שרה? אז פעם פירשנו ואמרנו כך, שתי אנשים עלו לישיבה של מעלה למשפט לפני אלוקים, שתי אנשים מתו, צדיק ורשע מתו, ושניהם הלכו למשפט לפני אלוקים. הצדיק נכנס ראשון, בדין של מעלה הקדוש ברוך הוא יושב, כל השופטים יושבים, דנים את אותו צדיק שנפטר, והשאירו את הדלת פתוחה של הבית דין של מעלה, והרשע עומד בחוץ ושומע את המשפט של הצדיק. הקדוש ברוך הוא שואל את הצדיק, מה עשית כל החיים שלך? הצדיק קם ואומר, כל בוקר קמתי בנץ, התפללתי שחרית, למדתי, הלכתי למקווה, אכלתי ארוחת בוקר. הקדוש ברוך הוא שומע, קמת לנץ, נותן לו שכר, התפללת תפילת שחרית, עוד שכר, הלכת לטבול במקווה, עוד שכר. הוא אומר, אכלתי ארוחת בוקר, הקדוש ברוך הוא אומר, עוד שכר על ארוחת בוקר. אחרי כן הלכתי לישיבה, למדתי, עוד שכר. אחרי כן אכלתי ארוחת צהריים, עוד שכר. למדתי, נתתי צדקה, עוד שכר. ישנתי בלילה, עוד שכר. אמר הרשע בחוץ,
הקדוש ברוך הוא נותן שכר למי שאוכל ויושן, ומי שעושה, מתייר, גם השם נותן שכר. אמר אותו רשע, ברוך השם, ודאי יש לי גן עדן. הצדיק גמר את המשפט, לקחו אותו לגן עדן, הושיבו אותו במקום קדוש, במקום גדול, את אותו צדיק. הכניסו את הרשע למשפט, הרשע אומר לאלוקים, אכלתי כל היום, ישנתי כל היום, טיילתי כל היום אכלתי וישנתי. מיד הקדוש ברוך הוא אמר, תיקחו אותו לגיהנום הנמוך ביותר, המקום הקשה ביותר. אותו רשע עשה עירור, למה? למה הצדיק הלא אוכל ושינה נתנו לו גן עדן, והרשע הלא אוכל ושינה גיהנום? מה זה איפה ואיפה? הקדוש ברוך הוא עושה איפה ואיפה. הקדוש ברוך הוא ענה ואמר לו, לא, אם אתה לומד תורה ועושה מצוות וגם אוכל וגם יושן וגם מטייל, מותר. הקדוש ברוך הוא מתיר לנו לעשות הכל. מסופר על תן הגדול רבי טרפון, שהיה לו קופה של כסף, שהוא היה אוסף בכסף, ובכסף הזה היה מקפיד לקנות את כל הפירות החדשים, האוכל החדש, לטעום מכל דבר שיש בעולם. השמיים שמיים לשם, בארץ נתן לבני אדם, קדוש ברוך הוא, מה שהתיר לאכול ולשתות, מותר לנו הכל לעשות. אבל, שלא תהיה נבל ברשות התורה, תעשה את זה בטעם טוב. וגם על אכילה ושתייה תקבל שכר, וגם על הנאות שנהנית תקבל שכר. אבל, עם גבול הנכון שזה יהיה מעובב בתוך המעשים הטובים שאדם עושה, וזה הפירוש, שנך יהיה שרה, שרה אמנו קיבלה שכר, גם על מה שהיא אכלה, גם על מה שהיא שתתה, גם על מה שהיא ישנה, אבל העיקר של החיים שלה היה תורה ומצוות ומעשים טובים. מתי שאדם העיקר שלו בחיים, העמוד שדרה שלו בחיים, זה מעשים טובים. בוודאי שמסביב גם יש עוד דברים, חיים וצרכים של האדם, וכל מה שמסביב, ודאי שגם זה צריך. אם כך החיים של האדם, לאדם טוב, לאדם מסייעתא דשמיא גדולה. יש שאלה חזקה בפרשת השבוע, ששאלנו אותה הרבה פעמים, שבעזרת השם בזכות הדבר תורה הזה, יהיה לאריק הצדיק, הצלחה, הצלחה וישועה גדולה. כתוב בפרשת השבוע, ויבוא אברהם לפקוט לשרה, לפקוט כף קטנה. למה? המפרשים אומרים, למה כף קטנה? לפקוט לשרה, למה כף קטנה? מפרשים אומרים שאברהם אבינו בכה קצת על שרה, לא בכה הרבה על שרה. בכה קצת, קצת הוריד כמה דמעות, בכה קצת על שרה, ולא בכה הרבה על שרה אימנו. אז צריך לשאול שאלה. על מי נאמר אשת חיל מי ימצא, והחוק פני מחה, ותחבר לב בעלה? כל אשת חיל, אברהם אבינו, אמר את זה על שרה אימנו. שרה אימנו הייתה אישה קדושה. חזל אומרים שלשרה אימנו היה עוד שם, השם שלה השני היה עסקה. מה זה עסקה? הייתה שוחה ברוח הקודש, היא הייתה צדקת גדולה, צדקת שאין כדוגמתה. שרה אמנו הייתה צדקת שאין לה שני. ואברהם אבינו בא בלוויה של אשתו, קצת בוכה, לא בוכה הרבה. ידוע מה שגמרא אומרת, מי שלא בוכה על צדיק שנפטר, יקבל עונש גדול, ומי שבוכה על צדיק שנפטר, יזכה לזכויות גדולות וכו' וכו'. איך אברהם אבינו בוכה קצת לשרה? תבכה לאשתך הרבה, הצדקת הגדולה, תבכה עליה הרבה. למה הוא בוכה לה קצת? אלא חשבנו לפרש, וכתבנו בספר שלנו, תורת יושיהו, יסוד גדול. יסוד גדול מאוד. צריך לדעת יסוד גדול. כל דבר חדש בחיים גורם לאדם עצבות. מתי שהתחיל עכשיו החורף, לפני שבועיים, חודש, כולם היו עצובים. למה התחיל חורף? כולם עצובים. תחילת הקיץ, כולם עצובים. כל דבר חדש בחיים, אנשים עצובים. אדם גר בבית קטן, בבית צפוף, יעבור לבית גדול מרווח, בימים הראשונים שהוא עבר לבית הגדול הוא עצוב. למה? כל דבר חדש גורם לאדם עצבות. אפילו שהדבר חדש הוא חדש יותר טוב, גורם לאדם עצבות. אדם מתחתן עם אישה, צריך לשמוח. הימים הראשונים של החתונה אדם עצוב. לכן עושים שבע ברכות, לשמח אותו שבע ימים, לבלבל את החתן ואת הכלה שלא יהיו עצובים. כל דבר חדש בחיים גורם לאדם עצבות. גם דברים טובים גורמים לאדם עצבות. אדם קנה מכונית חדשה, הוא שמח, אבל יש לו קצת עצבות בלב. כל דבר חדש בחיים גורם עצבות. זה יסוד גדול שכל מה שחדש גורם עצבות. ולכן אדם, מתי שהוא עושה דבר חדש, הוא צריך לדעת שההתחלה של הדבר החדש, יש בזה קצת עצבות. יש גמרא שאומרת, אמר רבי יצחק, ארבעה דברים מבטלים גזר דינו של אדם. אדם שנכתב עליו חס ושלום דברים רעים, יש ארבע דברים שמבטלים את הגזר דין. תפילה, צדקה, שינוי השם ושינוי מקום. מתי שאדם משנה את השם שלו, או משנה מקום, משנה מזל, זה גם משנה את הגזר דין שלו מרע לטוב.
אז צריך להקשות קושייה. מלא שינוי, מלא אדם צדקה נתן שיהיה לו טוב, מובן. מלא תפילה, מובן. אבל שינוי השם ושינוי מקום, למה זה גורם שירד מאדם כתרוג וירד לאדם דברים רעים שיש עליו? אלא התשובה היא כך. מתי שמשנים לאדם את השם שלו, הוא עצוב. מתי שעובר אדם דירה, הוא עצוב. השינוי הזה, העצבות הזאת, מה גורמת? שיהיה כפרת עוונות על האדם. אז על פי זה אפשר לפרש על שרה אימנו. שרה אימנו, כל אדם מתי שמת, יש עצבות גדולה. למה? הוא עובר מהעולם הזה לעולם הבא, הנשמה עצומה, עצובה. ומתי שהיא עצובה וסובלת, כולם בוכים עם הנפטר, כי הנפטר עבר ממקום למקום והנפטר עצוב. אבל שרה אימנו שהייתה צדקת, והעולם הזה והעולם הבא זה היה דבר אחד בשבילה, אברהם לא צריך הרבה לפקוד בשבילה. למה? כי הנשמה שלה גדולה ועולם הבא ועולם הזה זה אותו דבר. לכן הנשמה שלה לא סבלה, לא התעצבה, לכן אברהם בכה קצת, כי לא היה צריך לפקוד הרבה על שרה אימנו. יש לנו שמחה מרובה להיות פה בישיבה. תדעו צדיקים, שוב הישראל זה דבר מקודש. שוב הישראל זה דבר קדוש שאין לו שני. צריך כולם להיות בחוזק גדול, במסירות נפש, באהבה גדולה, ובסייעתא דשמיא גדולה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו הצלחה, ברכה, שמחה ומזל וישועה, ונזכה לכל הטוב. אמן. נשמע כמה שאלות ונענה תשובות. שאלה ששאלתי בדרך כלל, למה זה שבין אברהם ולוט, מלוט יום אחד בעזרת השם יבוא את המשיח, שהוא בא מלוט למואב ולעם שזה, הם לא אפילו נתנו לנו מים ולחם, זה עם כאילו ש... לא כל כך טובים, ומי יבוא את המשיח? איך קוראים לך צדיק? אילי. אילי צדיק, תשאל שאלה יותר חזקה. מה קרה עם לוט? אחרי שהמלכים החריבו את סדום, הבנות של לוט ברחו איתו על ההר, הבנות של לוט חשבו שהעולם נחרב ונגמר העולם, נתנו לאבא שלהם לשתות יין, בלילה היו עם אבא שלהם, ומזה נולד עמון ומואב וכו'. מלך המשיח מאיפה נולד? דוד המלך ממואב. מה זה מואב? נולד מאבא שלה, ילדה, הולידה, נכנסה להיריון מאביה, ומזה נולד מלך המשיח. כבודו ישאל, מלך המשיח יולד, נולד מכזה גילוי עריות? יותר קשה, על הקו שאתה שואל, אבל יותר קשה. כן, זה... אפשר לענות בדרך? רבי אריק כתב, צדיקים גדולים, תענו צדיק, ודאי. יש לכם זכות, רבי אריק. רבי אריק הוא עמוד של הישיבה של הסאודביץ', יש לו זכות. אנחנו הבנו שהם ראו ברוח הקודש שבאיזשהו שלב מריה, שזה מרים, שיבוא ממנה ישו, שזה שקר, אז הם אמרו איך אנחנו נגיד שלא, אם לא נגיד שהיינו עם האבא, אז יום יבוא ויגידו שאותו מרים, מריה, אז הישו הוא משיח, אם נשקר היום על זה שזה בעוד כמה שנים, אלפי שנים. רבי אריק צדיק, אתה יודע למכור... נגידו שכל היהדות זה שקר. אתה יודע למכור כל כך טוב מוצרים, עד שבסוף יהיה אפשר להאמין לך שזה נכון. אתה יודע למכור מוצרים כל כך יפה. זה תשובות של אריק של מחירות, אבל יש תשובה של התורה לזה. האמת, למדתי את זה, וכאילו, זה היה נשמע לי זה, אבל לא כאילו. זה רבי אריק למכור מוצרים. אז התשובה שאפשר לתרץ ולומר, אפשר לומר כך, שהקדוש ברוך הוא רצה להביא את מלך המשיח. נפרש את זה, רבי יואל מסתמר אומר בדברי יואל, יסוד גדול. למה עשיו היה כל כך רשע? אז אומר רבי יואל מסתמר כך, מתי שרבקה הייתה בהיריון, ביצחק, בעשיו וביעקב. השטן היה בטוח שיש ארבע רגליים בכיסא הכבוד אברהם, יצחק ויעקב, והרגל הרביעית זה דוד. השטן חשב, רגל אחד אברהם, רגל אחד יצחק, רגל אחד זה יעקב, ועשיו זה דוד המלך. עשיו היה אדמוני כמו דוד, עשיו היה סעיר כמו דוד שדוד היה סעיר. השטן היה בטוח שעשיו זה דוד המלך. ואז הוא אמר, השטן, אני אשבור את הרגל הזאת,
ואני אפיל את דוד. ואז הוא נתן את כל המלחמה שלו על עשיו, כי הוא היה בטוח שזה דוד. השטן לא העלה בדעתו ברגע אחד, שדוד המלך מתחבא איפה? באותה מואב שבה הביאה עליה ועיבר אותה, ושם מתחבא דוד המלך. אז השטן עזב את הכוח להילחם בדוד, פחות מלחמה על דוד, והניח אותו, ופתאום יצא משם דוד המלך. הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מבלבל את השטן, שהשטן אומר, ודאי פה לא יצא כלום, אבל שם יוצא הדבר הקדוש והדבר הטוב ביותר. כן, צדיק. ביאריק זה תורה, זה לא מצדות. אנחנו אוהבים אתכם הרבה הרבה צדיק. כן, צדיק. לא מנהגדות. ראיתי השבוע שאומרים שבעצם אובמה הוא הגלגול של נמרוד, שנמרוד בעצם בא לפרעה ומפרעה לזה, והוא דומה לאובמה, והוא דומה... הרי גוי יכול לבוא בגלגול? כבודו, שמעתם את זה באשדוד או באמריקה? לא, נכון. ושמעתי את זה דווקא לא בכלל בבן אדם, שמעתי את זה... לא מבן אדם, ממי שמעתם? לא מבן אדם, אז ממי? ביוטיוב. דרך אגב, ראיתי את זה זה היה בין סרטון. בהידברות ראש ביוטיוב שאומרים שבעצם מי נמרוד עד פרעה ומי פרעה עד עכשיו עד אובמה, שזה בעצם יביאו, יהיה גוג ומגוג וכל המצב הזה שבעצם אובמה זה ש... ויש במצב שאובמה זה שקר וכושי וכל מיני דברים כאלה שאומרים שבעצם אובמה יביא את ה... עכשיו בדרך אובמה גם יבוא המשיח אומרים. אז גלגול של גוי יכול לבוא לעולם? זה יותר מדי עמוק בשבילנו. שלום צדיק, שהוא נמרוד. אבל שאין לי דבר תהיו. יכול להיות, ודאי כבוד אומר, ודאי זה כתוב, אבל לפעמים גם אומרים דברים להצחיק אנשים. אז גוי לא יכול לבוא גלגול שלו. בשלום, מאיפה אתם מאשדוד? מאזור ד', הייתי אצלך מגיל 13 לעשות שיעור. אני הייתי האקס של שלום בוקר. שלום בוקר זה הכאב הגדול שיש לנו בחיים. אני הייתי נשוי לאחותו, זה ענק. כן, כן, כן. אנחנו יודעים מי אתה צדיק. עכשיו יודעים מי אתה צדיק. שלום בוקר היה קדוש עליון. אני יודע, הייתי כמו בן בית. השם ישמור אתכם צדיק. אמן, אמן. היה לכם ילד איתה, כן? השם ישמח אתכם, השם ישמח אתכם. תצליח צדיק, תצליח. אמן. ובדעת השם הדברי תורה יהיו לי נשמת שלום בוקר. אמן. אמן. כן צדיקים, כן צדיק. רצינו לשאול את כבוד הרב, אמרנו בפרשה הקודמת, ויקח את שני נעריו איתו. והחכמים מלמדים אותנו שהיו זה ישמעאל ואליעזר. כן. ניסינו לחפש מה הקשר של ישמעאל, שידוע שעשה תשובה רק בסוף חייו. אז מה היה הקשר שלו לעקדה? למה אברהם לוקח אותו איתו ביחד לעקדה? ודאי שהוא יודע ויהיה לו קבלה על עצמו שיצחק מעולה ממנו, ויצחק הוא הנעקד ולא הוא. כי אם לא היה לוקח אותו, מה היה אומר? היה אומר, אם אני הייתי שם, אז אותי היה לוקח. ורק הסתדר להם פתאום שם לעקוד את יצחק, אז לקחו את יצחק. אז לקח אותו והלך איתו ואמר לו, שיבו לכם פה עם החמור, עם המשולים לחמור, ואת מי לעקוד את יצחק? כן צדיק. שלום כבודו, גם אנחנו מאשדוד. איך קוראים לך צדיק? תומר. תומר מה? תומר, ברוך בוד. יש לנו שאלה שדענו עליה כל השבת, רצינו שהרב אולי ישב לנו קצת הקושייה. יש פסוק, פרשת וירא, י"ח, פסוק י"ג. ויאמר אדוני אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור, האף אומנם מלד ואני זקנתי. היה לנו קושייה על הסוף של הפסוק, ואני זקנתי, כביכול הקדוש ברוך הוא פה מדבר אל אברהם, ואומר לו למה צחקה שרה? השאלה היא, ואני זקנתי מתייחס לזה שהקדוש ברוך הוא כביכול אומר על עצמו, ואני זקנתי? לא. או שאומר ששרה אמרה שאני זקנתי? פירשנו על הפסוק הזה פעם פירוש ואמרנו כך, ששרה אמנו פחדה מעין הרע. מתי שאדם פוחד מעין הרע, הוא אומר, יגידו עכשיו שיש לי הרבה כסף, יגידו עכשיו שאני בגיל 100 יולד ילדים, פחדו מעין הרע. אז מה שרה אמנו אמרה? הקדוש ברוך הוא מדקדק, תסתכלו את המילים. למה צחקה שרה?
למה זה צחקה שרה לאמור? שרה אימנו צחקה, לא חס ושלום שלא האמינה בקדוש ברוך הוא, אלא לאמור שיאמרו אנשים שהיא צחקה ולא מאמינה בזה, בכדי שלא יהיה בזה עין הרע. כי ראינו... כבודו, אתה מבין צדיק, למה צחקה שרה לאמור שאנשים יאמרו, היא באמת לא צוחקת, אבל שאנשים יאמרו לאמור, שאנשים אמרו שהיא צחקה, כמו שבאים לאדם ואומרים לו, הרווחת מיליון. אז האדם אומר, הלוואי אני ארוויח וצוחק. אז אומרים, הוא לא הרוויח. ובאמת הוא כן הרוויח, הוא רק צוחק, שלא יחשדו שהוא כן הרוויח. למה צחקה שרה לאמור רק שיאמרו אנשים? כי ראינו שתי דעות, ראינו את הבן ישמעאל. ככה זה ביהדות, הכל יש כמה דעות. לא, כן, ראינו את ישמעאל. כן, צדיק. באותו עניין, אומרים שלשרה לא היה אורך כנשים. מה אומרת? שרה הייתה אילונית. אילונית. אילונית לא היה לה רחם בכלל לשרה. וביום שבאו המלאכים לביתו של אברהם, פרסה שרה נידה. ואותו יום, לכן אברהם אבינו אמר למלאכים, אברהם אבינו אמר למלאכים שיביא להם לחם לאכול, ואחר כך לשרה אמר לעשות עוגות, רש"י אומר פת הבא בכסנים של ברכת המזונות, ובסוף מתי שהביא הכל לא הביא לחם. לא עוגיות ולא לחם ולא כלום. למה? כי פרסה נידה והאכלה, והבצק לא יכלו לעשות ממנו. אז איך זה שהיא לא היה לה, פתאום היא קיבלה את הנידה? כי באותו יום שבאו המלאכים התחילה סייעתא דשמיא, שמשם נפקדה שרה. כן, צדיק. באותו עניין, הרי שרה באמת אמרה, ואדוני זקן, ואנחנו מוצאים אחר כך... באמת שרה אימנו כביכול, מפה לומדים שמשקרים בשביל השלום. לא, זה כן. משקרים בשביל השלום, איך משקרים? הקדוש ברוך הוא הפך מהמילים של שרה, שאברהם לא יכעס על שרה. לא, אבל ששרה אומרת ואדוני זקן, אבל אנחנו מוצאים שאחר כך אברהם התחתן שוב והביא עוד ילדים, אז זאת אומרת הוא לא היה זקן, כאילו שלא יוכל להביא את הילדים. זה הקדוש ברוך הוא שינה בשביל השלום, אבל באמת, מה... לא, לא, הרי שרה אומרת, אדוני זקן, היא הרי אמרה אדוני זקן, אבל רואים שאחר כך אברהם ואת ילדי הפילגשים, אז כאילו הוא מתחתן שוב. אז לכן התשובה שענינו לו, שכל מה שהיא צחקה, זה רק בשביל שלא יהיה עין הרע. כמו שהמדרש אומר, חישבתי דרכי ואשיבה לדותיך. המדרש אומר, אמר דוד המלך על עצמו, בכל בוקר הייתי קם והייתי רוצה ללכת לבטא את ההרתעות ולבטא קרקסאות, והרגליים שלו היו מולכות אותי לבית המדרש. אז שאלנו שאלה, אפילו הריקים שבעם ישראל בבוקר לא רוצים ללכת לקרקס ולתיאטרון, בלילה הולכים. ודוד אומר, בבוקר רציתי ללכת לקרקס ולתיאטרון, אז אלא מה? חישבתי דרכי, דוד המלך היה קם בבוקר, היה פוחד מהיצר הרע, הוא היה אומר, הבוקר אני הולך לקרקס, לתיאטרון. היצר היה שומע את זה, היה עוזב אותו, ורגליו היו מוליכות אותו לבית מדרש, היה הולך לבית מדרש. כבודה. כן, מה השם שלך צדיק? גל, אבושדין. כן? יש לי שאלה, אם אפשר, לגבי שהקדוש ברוך הוא... כבודו יודע, גל זה שם קדוש. סגולה למצוא חן בעיני אנשים, להגיד הפסוק, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. ואיזה מצווה בתרי"ג מצוות זה גל, למד גימל? מצוות כיבוד אב ואם. בתרי"ג מצוות, מצוות כיבוד אב ואם, זה מצווה למד גימל, גל. ולכן אומרים שמי שלא רואה טוב בעיניים, סגולה לראות טוב בעיניים, לקיים מצוות כיבוד אב ואם. גל עיניי והביטה, גל עיניי שהעיניים רואות יותר טוב והביטה נפלאות מתורתך. כן, צדיק. רציתי לשאול למה הקדוש ברוך הוא מחריב את דור המבול על העוונות שלהם, שלמעשה העוונות שהם בכל דור, אפילו לפני שניתנה התורה, לפני שניתן הכל, לגנוב לאדם את שלו זה דבר מקובל? דרך ארץ קדמי. מה? לימדו אותנו. מה לימדו אותנו, כבודו? זה שלי, למה תיקח לי? זה שלך, למה אני אקח לך? יש דברים שלא מקובלים. ודור המבול היה כולו דור של חמאס, של גזל, של דברים קשים. היו אנשים רעים, מה היו עושים? הם היו חכמים. למשל, לאדם היה מיליון דולר, הם לא היו באים גונבים לו את כל המיליון. היו גונבים פחות משווה פרוטה. באים מיליון אנשים, כל אחד לוקח פחות משווה פרוטה, לא חייבים להחזיר. לא גנבנו, אבל לקחנו לך את הכל. היו עושים דברים ברוע קשה מאוד. למשל, כתוב בדור המבול, דבר מפחיד.
הם היו חכמים והיו יודעים את כל השמות של המלאכים. יש מלאך שאחראי על המים, יש מלאך שאחראי על האש. הם ידעו את השמות של המלאכים. מתי שאלוקים אמר שיתחיל המבול, אלוקים קרא למלאך של המים, אמר לו תתחיל לרדת. מה עשו דור המבול? אמרו למלאך של המים, אנחנו משביעים אותך לא לשמוע לאלוקים. והמלאך של המים קיבל שבועה, לא שמע לאלוקים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שינה את השמות של כל המלאכים בגללם. הם היו אנשים מתוחכמים וחכמים מאוד מאוד מאוד. זה היה דור קשה, דור של... וכתוב בספרים הקדושים שדור המבול חזר בגלגול איפה? בדור של יציאת מצרים. הם היו נשמות גדולים, זה לא היו אנשים רשעים רק לבד, הם היו אנשים חכמים שההתמודדות איתם הייתה לא פשוטה. את הנושא של אמונה, ואני חושב שזה גם פרקטי בשבילי ובטח בשביל כולם. איך היום אנחנו יודעים, הרמב"ם מביא כל מיני סימנים על משיח, סימנים על משיח צדיק נסתר, רשע נסתר, איך היום אנחנו יודעים באמונה מה לעשות, למי להתחזק, במי לשמוע הוראות. יש כל כך הרבה רבנים וכל כך הרבה יוטיוב, כמו שהוא אומר, ואומרים ככה ואומרים ככה. אני היום נמצא בישיבה עם הרב מיכאל, ויש כל כך הרבה דברים שאתה לא יודע מה לעשות ומה כן, וכל כך הרבה רבנים שאומרים לך, איך אנחנו יודעים מה היא באמת? כי כמובן הרב שצריך, אמר שצריך אמונה חזקה, אבל מה באמת הסימן? לפעמים מה לעשות, מה כבודו כן, אמר, מה לא? כבודו אמר את התשובה בעצמו. אני נמצא בישיבה עם רבי מיכאל. אז כבודו נמצא בישיבה עם רבי מיכאל, צריך לשמוע מה שהוא אומר. אז הנה התשובה. ברוך השם, משום שכתוב עשה לך רב, אדם צריך שיהיה לו רב. אדם, כל אדם צריך שיהיה לו רב אחד. עשה לך רב וקנה לך חבר. רב, אדם צריך לעשות אותו. אדם צריך לעשות שיהיה לו רב, לשמוע לרב. אדם שהולך לשמוע לרב הזה ולרב הזה ולרב הזה, הדעת שלו מתבלבלת, הוא לא יכול. כי כל אדם מקבל את הכוח שלו מהקדוש ברוך הוא על ידי צינור של רב. אתה תלך לשתות מצינור אחר, זה לא מתאים לך. לכן אם השם הביא אותך למקום הזה, שם המקום שאתה צריך לנוק ממנו מים. אדם מגיע למיימי. אנחנו מכירים מיימי, יודעים מה קורה פה. איפה יש תורה? אנחנו שואלים שאלה, איפה יש רבנים מיוחדים כמו רבי משה אביטל, כמו רבי מיכאל דן, כמו רבי משה גיט? איפה יש אנשים כאלה? אין. תדעו שרבי משה אביטל תלמיד חכם עצום. אנחנו מכירים רבי משה אביטל 20 שנה כמעט, 20 שנה של תורה, של יראת שמיים, של הכנעה לקדוש ברוך הוא, של הכנעה למצוות. אין במיימי תלמיד חכם ברמות של רבי משה אביטל. רבי מיכאל, אמת או לא? אמת לאמיתה. אין. תדעו, בכל העיר הזאת, הפוך בה והפוך בה, זה כמו מהפך בחררה. כמו רבי משה אביטל אין, כמו רבי מיכאל דן מסירות נפש אין. זה זכות, אדם שרוצה תורה אמיתית ותורה נקייה, יש פה מקום של תורה נקייה. מי רוצה צדיקים? אז הנה התשובה, איפה שאתה נמצא, רבי מיכאל, שם תשאל. מי רוצה צדיקים עוד לשאול או לומר? אם צריך לחזור לארץ. מה צדיק? אם לחזור בארץ. הם צריכים לחזור לארץ. אם צריך לחזור לארץ. אם צריך אז חוזרים, אם לא צריך אז חוזרים. אם צריך חוזרים, אם לא צריך לא חוזרים. זה מה שאומר בעל ההפלאה. כל הדר בארץ ישראל דומה למי שאין לו אלוקה. הדר בחוץ לארץ דומה למי שיש לו אלוקה. יש פה, זה בעל ההפלאה, זה דבר לא פשוט. בעל ההפלאה, מי זה היה בעל ההפלאה? מי זה היה בעל ההפלאה? בעל ההפלאה היה הקדוש עליון, היו שתי אחים, בעל ההפלאה ורב שמלקה מנקלשבורג. רב שמלקה מנקלשבורג היה קדוש עליון שאין לו שני. היה קדוש, קדוש, קדוש עליון. אתם יודעים הסיפור שנפטר רב שמלקה מנקלשבורג. מתי שהוא נפטר, הוא ביקש לקבור אותו בבית קברות, ליד איזה צדיק גדול שקראו לו הצמח צדק, לא הצמח צדק של חב"ד שיודעים, אלא קדמון שהיה לו ספר צמח צדק שהיה קדוש עליון. הוא ביקש לקבור אותו רק לידו. אז באו לקבור את רב שמלקה מנקלשבורג ליד אותו צדיק, פתאום בא איזה זקן ואמר, אני זוכר מאבא שלי שהיה זקן לסבא שלי שהיה זקן, שאותו צדיק מתי שנפטר ביקש שאף אחד לא יקבר לידו. אז הקהילה הייתה בבעיה גדולה. מצד אחד רב שמלקה מנקלשבורג ביקש להיקבר ליד אותו צדיק, מצד שני בא לפה איזה זקן חי ואומר, הוא קיבל קבלה שאבא שלו וסבא שלו מאותו צדיק שביקש
שאף אחד לא יקברו לידו. הקהילה לא ידעה מה לעשות, ואף פעם הם לא שמעו את הקבלה הזאת, לא לקבור כלום אף אחד ליד אותו צדיק. החליטו ללכת לפתוח את הפנקסים של הקהילה, לחפש אם הצדיק הזה ביקש שלא יקברו אף אחד לידו. פתחו את הפנקסים, הסתכלו, ומה היה כתוב בפנקסים? שאותו צדיק אמר לא לקבור לידי, רק בתאריך של אותו יום מותר לקבור לידי. וזה אותו יום שנפטר רב שמעל קמיניה קירשבורג. רב שמעל קמיניה קירשבורג היה קדוש של יום, והוא היה אומר שאם היו קוראים לו שמואל ולא שמלקה, ככה היו קוראים לו, הוא היה מגיע לדרגות יותר גדולות. בגלל שכינו לו שם, ירד לו הכוח. והאח שלו היה בעל ההפלאה. בעל ההפלאה היה קדוש של יום. אז הוא אומר במליצה, כל הגר בארץ ישראל דומה שיש לו אלוקים. וכל הדר בחוץ לארץ דומה שאין לו אלוקים. ומזה אפשר לדקדק דקדוקים. נו, מי רוצה צדיקים עוד לשאול, לומר? כן, צדיק. תזכירו לנו מי אתם. דניאל רס. דניאל רס, תזכירו לנו צדיק. טוב, כן. ומה עושה במיאמי? אז ממיאמי, לא מניו יורק. אנחנו זוכרים אתכם. כן, צדיק. כן. השאלה שלי זה בגלל של יצחק בן אברהם שלום, הוא התחיל בגיל 40, גיל מבוגר. למה דווקא גיל מבוגר? למה גיל יותר צעיר? כמו שהיה צריך. כי הזיווג שלו היה מרבקה. מתי שהביאו לו את רבקה בן 40 הייתה בת 3? מתי יותר צעיר? מתי יותר צעיר צדיק? רבקה הייתה בת 3, הוא בן 40. אז אם יותר צעיר, היה מתחתן עם מי? מי רוצה צדיקים עוד לומר? כן, צדיק, איך קוראים לך? אברהם בבא. ברוך הבא, צדיק. רציתי לדעת מה הקשר בין ברכת הכהנים לבין חטא העגל. אפשר לומר שכביכול מי היה השורש שעשה את העגל? מי אמר לכל עם ישראל תביאו לי זהב לעשות את זה? אהרון. ואז כביכול אהרון עשה פגם, והבנים שלו, הכהנים, מברכים לתקן את הפגם שעשו. אף פעם לא שמענו איזה קשר, אבל ככה אולי חושבים. נו, מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? איך קוראים לך צדיק? ברוך הבא צדיק, כן? ברוך השם, צריך לחזק את הסאוד ביץ'. תדעו שרבי מיכאל רוצה לעבור מהישיבה. אנחנו לא נותנים לו. אז תחזקו, כי אנחנו חושבים, רוצה לעבור למקום אחר לעשות ישיבה. נו, אז תשמרו עליו. והוא שולח לנו הודעות, כמה הודעות, נו. אז תשמרו על רבי מיכאל. כן? דיברת בקודם על השם, שאם היה נותן את השם, הוא כינוי, אז כאילו היה מתחבר לזה, אבל כאילו אם איך אנחנו היום בוחרים שם לילד שנולד? אמרנו צדיק הרבה פעמים ששמות זה דבר מסוכן. שם זה נותן לאדם את הכוח שלו. שם זה הכוח של האדם. כמו הסיפור עם רבי עקיבא. רבי עקיבא פעם אחת הלך עם החברים שלו, אספו כסף לישיבה, והגיע שבת, הלכו לאיזה בית להתארח. נכנסו לאיזה בעל הבית, היה לו זקן ארוך, נראה צדיק, לבוש כמו רב גדול, כמו איש אלוקים קדוש. וכולם שאלו אותו איך קוראים לך, הוא אמר להם קדר, קוראים לי קדר. כל הרבנים ראו רב גדול, נתנו לו את הכסף, אמרו לו תשמור לנו. רבי עקיבא לא נתן לו. רבי עקיבא רץ לבית קברות, חפר בור, הכניס את הקבר באיזה בור, את הכסף באיזה בור, וחזר. גמרו לאכול שבת, הכל מוצאי שבת, באים לאותו רב עם הזקן, אומרים לו תחזיר לנו הכסף. הוא אומר איזה כסף? לא נתתם לי אף כסף. כל התנאים התחילו לצעוק, לא נתתם אף כסף. אמרו לרבי מאיר, איך ידעת לא לתת לו? רבי מאיר אמר, השם שלו קדר, כי עם קדר... יש פסוק שאומר שזה תהפוכות, התהפוך, אדם שמתהפך לא נותן לו הכסף. ובסוף איך יצאו, איך לקחו לו הכסף? אותו אדם אכל ולא עשה מים אחרונים, נשאר לו סוג של אוכל שהוא אכל ביד, ריח או קצת. באו לאשתו ואמרו לה, בעלך אמר שתתני לנו הכסף שהוא שמר. אמרו, אתם שקרנים, איך אני יודע שאתם דוברי אמת? אמרו להגיד לך שאכלתם היום עוף כך, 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 אמרו, תיקחו, יחזיר עליהם הכסף. מה מצווה גדולה לאריכות ימים? מה מצווה גדולה לאריכות ימים?
קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אחרי חבר שלי נפטר בגיל 48, והוא קיבל את ההורים שלו יותר מאת אימא שלי ואותנו, הערת קודם כל ההורים שלו, מכבד אותם, כסף קודם כל ההורים שלו, והוא נפטר בגיל 48. זה השאלה שגרמה לאלישע בן אבויה לכפור באלוקים. אתה יודע כבודו מה זה, אלישע בן אבויה, היה לו שאלה גדולה, איזה שאלה? הוא כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, למען יחון ימיך, וכתוב בתורה, כי תראה כן ציפור לפניך, שלח תשלח את האם ואת הבנים, תיקח לך, למען ניתן לך בעבור זה, ולרחת הימים. שתי מצוות של כיבוד אביהם, של אריכות ימים, כיבוד אביהם, ואם אתה רואה את ציפור דוגרת על הביצים, תשחרר אותה וכיבוד אביהם. אלישע בן אבויה הולך ברחוב, הוא רואה אבא, אומר לבן שלו, תטפס על העץ, תעשה שילוח הקן. הילד מטפס, נופל ומת. אמר אלישע בן אבויה, שתי מצוות שכתוב עליהם, כיבוד אריכות ימים, ימות הילד. כי עוד זה, אין איזה חשבונות. אז האבא שלך, יש לו אריכות ימים בעולם שכולו טוב. בגן עדן, עם הצדיקים, עם החסידים, עם הקדושים, עם אנשים, עם הנשמות הרמות. שאלות קשות ומפחידות. אי אפשר לדעת שאם שם עולה יותר טוב מפה. נכון, ודאי שלמעלה. רבי אריק צדיק, שם יותר קדוש מפה, אבל פה יותר טוב משם. פה יותר טוב משם. מסופר על הגאון מווילנה, לפני שנפטר הוא היה בוכה. שאלו אותו למה אתה בוכה? הוא היה מחזיק את הציצית ובוכה. שאלו אותו למה אתה בוכה? הוא אמר להם, שם לא יהיה לי אף מצווה לקיים, פה יש לי ציצית לקיים. שם אין מצוות רבי אריק. שם הנשמות פורחות במציאות שלהם. פה זה עולם של התמודדות. פה זה עולם קשה, עולם של התמודדות, עולם מר, עולם... אין דבר יותר קשה מהתמודדות של העולם הזה. אבל יש סיפוק. שם אין סיפוק. שם למעלה הנשמות כמו עפות, מרחפות, אין איזה סיפוק. זה נוח, זה טוב, אבל אין איזה סיפוק. אבל אין יותר מעלות לפי השכר של פה? שם? כן, יש מעלות, אבל כמה שאתה במעלה יותר גדולה, השכר הזה לא אומר לך יותר. אתם מבינים צדיק? זה שאלות קשות, רבי אריק. אבל מי שהשאיר אחריו דברים שיעשו... בנים, שהבנים עושים מצוות, אדם שנפטר והשאיר בית כנסת ומתפללים, אז כל יום שמתפללים בבית כנסת, הבית כנסת מעלה אותו, השאיר ספר תורה. אריק, החזקת את מחזיק את הישיבה, אז מתפללים. בזכותך זה מניח תפילים, וזה מתפלל, וזה שומר שבת, וכמה אנשים התחזקו בזכותך. ודאי שזה זכויות שישארו איתך, הילדים, האנשים האלה התחתנו וילדו ילדים, וזה איתך תופח על מנת להדפיח. אמת, כן, וזה איתך לדורי דורות, לנצח נצחים, אבל זה בשמיים שמיים לשם, זה שם דברים של הקדוש ברוך הוא, אבל פה זה עולם של עשייה, שם אין עשייה. בשמיים אין עשייה, אריק. אריק, בשמיים אתה לא יכול לבנות ישיבה, ולא יכול לתת צדקה, ולא יכול ללמוד, ללמד תורה, אתה לומד מה שאומרים לך, אתה נמצא מה שאומרים לך, זה לא עולם כמו פה שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. ולשנות דברים. אתה נמצא שם, אתה יכול, נשמה של אדם יכולה לעלות לפני אלוקים, לבקש, תעזור לנכד שלי, תעזור לבן שלי, תעזור לדוד שלי, יכולה להתפלל, אבל זה לא עולם של עשייה, פה זה עולם של עשייה. לאן שהגעת, זהו. ויוסיפו לך בנים, נכדים, צדקות, כך, אז אתה עולה, אבל זה לא עולם שאתה, הנשמה יכולה לפעול לעשות. אתה לא, בשמיים אתה לא יכול, אריק צדיק כמו פה, להקים ישיבה, אתה לא יכול. אתה תרצה הכל, אין, אתה לא יכול. כן, צדיק. כל יום אני איתן, אותי עשמה ישיבה של הרב מיכאל. אז נולד לנו לפני 11 חודשים, בן קראנו לו כמובן מיכאל, ואנחנו כל יום שישי שרים, אור אבנים לבניך. זה הנכד הראשון של ההורים שלנו. ואנחנו, כיבוד אב הם אצלנו מאוד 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 חזק, מאוד חזק. הם גרים ביישוב, והאחים שלי גם ביישוב, הם ממש משפחים. איזה יישוב? בגבעון החדשה ליד ירושלים. לא ידענו, יישוב צריך לדעת איזה יישוב. ועכשיו כל העניין של לעלות לארץ לא קל, אבל אנחנו, זה נקרא לנו בלב של נכד ראשון של המשפחה, לא גודל עם המשפחה שלנו, עם אבא שלי שיהיה את הנכד, זאת אומרת, למה שרים הוא רבן עם לבניך, ומה, זה דרך הסקייפ רואים את הבנים? יש לנו, רוצים לעלות מאוד לארץ, מצד שני, יש הרבה דברים שמחזיקים אותנו פה, ואומרים, עזב איש את בית אביו ואבי ואימו ו... כן, לא יראה בסוג. מה אתם שרים בשבת? שאנחנו שרים
שעד שיבוא המשיח, המקום של היהודים זה באמריקה. כבוד הרב, יזכרו טוב את המילים האלה מה שרבי יוני סאטמר היה אומר. כבוד הרב, שאלה. מה צדיק? מה? כבוד הרב, שאלה. כן. הוא גדעון. גדעון הצדיק. הישיבה של הרב מיכאל, עברנו לישיבה של הרב משה. אותו דבר. שאלה, אנחנו ברוך השם התחזקנו כבר 7 שנים בישובה ישראל, ואנחנו... כבודו תדעו, לחזק את הישיבה חזק. כל הדברים הבטלים זה השטן בכבודו ובעצמו נלחם בישובה ישראל, בשטן. ומי ידעו, כל מה שמדברים, הכל זה דברים בטלים, רק מתוכן, רק מתוכן. הכל דברים בטלים, רק מתוכן. אין לכלום אף אחיזה במציאות, וידעו. הישיבה תלך ותעלה ותתחזק ותגדל. אמן. השטן נלחם בנו בסרטן ולא הצליח. נלחם בנו בכל דרך. וזה דרך שהשטן חשב לנצח. וגם זה לא ינצח ולא אי אפשר כלום. ורק להתחזק ולמסור נפש על הישיבה. ולמסור נפש בכל הכוח על הישיבה. ומי שיש לו חלק בדבר הקדוש הזה, הוא לא יודע איזה זכות יש לו בשמיים. למסור נפש בכל הכוח על הישיבה בעזרת השם. אנחנו ברמח איברים ושסה גילים. לחזק בכל הכוח צדיקים, אסור להתייאש מכלום, הכל דברים בטלים, ותדעו, עוד השנה הזאת, הכל ייגמר. זה 6 שנים של איסורים קשים עברו עלינו. עברנו בזמן הזה גידול בראש. עכשיו מצאו לנו עוד בעיה בבריאות. כל איסורים קשים שהיה אפשר בעולם, עברנו. ולא נשברנו רגע אחד, ולא ערערנו רגע אחד, ולא יצא מזה גם כלום רגע אחד. הכל זה רק השטן, השטן עם עצמו בתקשורת נלחם ככה וככה וככה וככה. לא, זה, אנחנו בסך הכל נושאים חסד, נותנים חסד לאברכים, לעניים, לעיתונאים שגם הרוויחו כסף, גם מסכנים. הם רצים להרוויח כסף. דברים בטלים, אנחנו נתחזק באמונה והם לא מעניינים אף אחד. אתם חושבים שמשהו יכול להגיע אלינו רחוק? דברים לא מציאותיים, דברים שריקים מתוכן, אבל נהנים, כותבים כך, אומרים כך, שמחים עם עצמם, משמח אותם שישמחו, אנחנו בשלנו. מה צדיק? כבוד הרב, שאלה קצת אישית, אבל אשמח לתשובה, לכיוון. אנחנו, העבודה שלנו, אנחנו מתפרנסים מבגדים. אנחנו נמצאים באזור שהוא לא מסוכן. לא צנוע. לא צנוע בכלל. בסוף. כן, בלינקן רוד. כל הזמן אנחנו שומעים סג, פעם אנחנו רוצים שתיקחו אותנו לראות, אבל בלילה. בלילה יותר גרוע. עדיף ביום. בואו, מעניין. זה הפרנסה שאנחנו שם כל יום. אז בוא נכים את עוד. סדום ועמורה. כן, כן. אנחנו שם 12 שנה כבר. אבל לפני ה... לפני שהוא ריסה, אנחנו שם עושים 12 שנה, חזק ובוק השם, הגענו למצב שזה הצינור, זה הפרנסה. ואנחנו הולכים לעבודה, אבל לא פשוט לנו, היום-יום מתנהל בצורה קצת קשה, בגלל שהתחזקנו, מבינים, שמירת עיניים. אתם צדיקים, אתם טובים. אבל איפשהו אנחנו מפחדים לחתוך את הצינור, כי זה הפרנסה, אבל לא יודעים כל כך מה לעשות. כבודו, זו תשובה בפרטיות, לא בכלליות. ברוך השם. ואתם עם כיפה ונמצאים שם כך כל היום? כובע, כיפה וכובע. מה זה ים? מה זה סוביץ'? מה זה? זה רחוב. זה מדרחוב. מדרחוב. זה חנויות. הרבה חנויות והרבה אנשים עושים ברגע. גם מה יחוב? זה להגיד הרבה קליפות. מקום תיירותי. הרבה תומעה. מוטל ברוב. אז זה לא ים. זה גם ים. זה קרוב לים, זה לא כל כך רוב. מוטל ברוב. זה טוב שלא נדע. ביקיני. לא
אתה יודע, ברוך השם יש הרבה זרמים אצלנו, והרבה... כל מיני זרמים שככה מושכים לפה ומושכים לשם, ורציתי לדעת אם בחב"ד שהם אומרים יחי אדוננו ורבנו מלך המשיח, לפני תפילה, אחרי תפילה, האם זה כפירה? אנחנו לא אומרים את זה. תתחילו לשם. אסור להם. סימו שצדיק. כמו השעון של העולם, וככה אדם... אז לפי חושבי יצא, יצא לי גם ללחם בלילה, רואים את זה בשעון, שיש במוקר, אני אחת לך בצהריים, נלחם. כן, כן. יצא שהוא מתפעל ערבי, הוא נוחת או לא פשוט? כן, כן. עניינים האלה בעיות בפסח, מחירת חמץ, יש בזה איגרות משה, מחירת חמץ, ועל כל הדברים האלה. תנו צדיקים, כן צדיק. אולי הרב יכול לתת לנו, המצב פה בכל הקהילה פה, באבנטורה במיוחד, בסאוטביץ' גם, אבל פה באבנטורה יש הרבה, אולי הרב יכול לעזור לתת איזו סגולה לזיווג, יש פה הרבה רווקים, אולי הרב יכול לתת לנו איזו סגולה. הוא רוצה בלונדינית, לא סגולה. משהו, לא יודע, משהו שהרב יכול לתת באמת, משהו שאפשר לעמוד בו קודם כל, ושבאמת... סגולה פשוטה. שמתי שחתן שובר את הכוס, לקחת מהזכוכית ולשמור בכיס. סגולה לחתונה. אם מישהו אחר שומר בשבילי את הזכוכית הזו, זה גם נחשב? חושבים שכן. כן? חושבים שכן. אבל חתונה אז אדם מתבלל, ומתי שבעזרת השם יגיע הזמן, ואיתו בזמנו. תודה רבה גבולה. נו צדיקים. אפשר לעזור את הפרשה עוד פעם? כן, צדיק. מה השם שלך צדיק? מלכיאל. בפרשה כתוב חיי שרה, כן? אתה כמו שאתה אמרת, שרה צריכה לחיות כמו אברהם אבינו, עד גיל 175. האם שרה נפלה באמונה שלה לגבי בורא עולם או לא? חס ושלום. לא, אבל כמו שאני יודע, כמו שאני כאילו חזרתי בשבוע לפני שנה ומשהו, כן? אבל אולי זה יכול להסביר את זה נכון. כתוב שמתי ששרה אימנו, השטן נראה לה את אברהם עוקד את יצחק ועוקד אותו, ואז היא ראתה ופרחה נשמתה, כן? אז כבודו שואל איך היא ראתה שעוקדים את הבן שלה ופרחה נשמתה, זה ירידה באמונה, כן? משהו כזה, בסדר, אבל יש עוד משהו כזה. כמו שאני הבנתי, שרה היא ראתה גם היא ראתה ברוח הקודש שהבן שלה יצחק יהיה לה גם אישה. כמו שאני הבנתי, כאילו, יש כל מיני ספרים, כל מיני הסברים שם, נכון? היא ראתה ברוח הקודש שלה, גם אני בטוח, גם ברוח הקודש שלה, היא ידעה שהשטן בא לעבוד עליה פעמיים. לא, כאילו, פעם אחת שהוא אמר... אז כבודו, התשובה היא, פירשנו כך, מה היא ראתה שאברהם אבינו עוקד את יצחק, ואז פרחה נשמתה? אז אפשר להגיד, לא ירידה באמונה, עלייה באמונה. היא אמרה, מה, הבן שלי צריכים לשחוט אותו וצריכים לקשור אותו? הוא היה צריך לתת את החיים בלי לקשור. על זה שראתה שקשר, היא אמרה, אז הבן שלי לא מספיק חזק, אז זה פרחה נשמתה. אז האמונה שלה כאילו הייתה בקדוש ברוך הוא 100%. האמונה של שרה אימנו הייתה חזקה מאוד מאוד מאוד. כן, צדיק. יש לי בעיה עם הניסיון של אברהם הולך נלחם עם 18 להציל את לוט, מביא את כל הנפש של סדום, וזמן קצר יותר מאוחר הקדוש ברוך הוא משמיד אותם. למה לא מציל אותם? הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה יהיה. כאילו הוא מציל עם שלא ישנו את המנהגים שלהם או משהו. אבל אברהם אבינו הוא עושה פה יסוד גדול. לוט, עשית לי טובה, אני מוסר נפש להציל אותך. אז הוא מציל אותו, הוא לא צריך להביא את כל ה... חסד, חסד. את כל ה... חסד, חסד.
להראות לא תיגר עם, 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 עם המקום הזה, אני צריך להגן על כל המקום הזה. רבי מיכאל, מה רציתם לומר צדיק? ראינו נעמי למלך, אומר, כן צריך כסרה. אומר הצדיקים, אם יש להם מחשבה לא טובה, הם עושים עבודה כל כך, רק שהמחשבה הזאת לא נמצאת בהם בכלל. ואז כביכול, אם כשהוא בא אליה אמר למה צריך כסרה, ותיקח עשר, אומרת לא צחקתי, למה אין לי את זה, אני עבדתי, זאת אומרת, אין את זה, לא, לא היה לי את זה במחשבה, כי זה לא נעלם כבר. אז אומר לה, לא כי צחקת, מה זה לא כי צחק? גם בגלל שהצדיקה, גם במחשבה יש עבירה. אומר לה, נעמי. עם צדיקים? כן, כן. יש לי שאלה בקשר לעניין, זה ממש עיקרו של מההתחלה. קין, שהביא קורבן, בהתחלה הביא קורבן קין, אחת השאלות, יש לי שתי שאלות בקשר הזה. אחד, איזה מין, מה הביא אותו להביא קורבן, זה אחד. השני זה... מה פירוש, מה הביא אותו להביא קורבן? מה הביא את קין להביא קורבן? מדוע, איזה רעיון עלה לו לראש? מה עשה? האם הקורבן שהביא קורבן שהוא עשה חטא, או שהוא קורבן של תודה? קורבן תודה, תודה לשם. תודה לשם. אם הוא קורבן, תודה לשם, כעיקרון. כשיש קורבן, אם בן אדם מביא משהו ככה בצורה, אפילו שהוא קטנוני, והוא אין לו חיוב להביא אותו, למה השם דוחה אותו והוא מקבל את השני? אם זה קורבן תודה, אז למה הוא מקבל אותו וגם מקבל את השני? כבודו, נאמר לכם דבר. לפעמים, אם אתה חייב לי ואתה נותן לי בזלזול, זה יותר קל מאשר אם אתה לא חייב לי ואתה נותן לי בזלזול. כבודו מבין? אם אתה חייב לי, אתה מבין לי קצת, אז אני אומר, טוב, אתה חייב לי, עצם זה שאתה חייב לי זה בונה מתח בינינו. אבל אם אתה לא חייב לי ואתה נותן לי בזלזול, זה פוגע מאוד. הוא נתן לקדוש ברוך הוא קורבן, אתם יודעים מה הביא קורבן לאלוקים? פשטן. מה שעוטפים את האתרוג, כל העולם שלך, כל כדור הארץ שלך, כל הפירות, כל הירקות, הוא היה בודד בעולם. הכבשים והעזים והבהמות היו של אבל, כל האדמה, כל הנדלן, כל כדור הארץ של בן אדם אחד. העצים, הפירות, הירקות, מה הוא מצא לתת לאלוקים קורבן? פשטן של אתרוג, חוט כמה חוטים הביא לאלוקים. יש דבר יותר מזלזל מזה? רק העניין של הרעיון, היה לו רעיון טוב, לפחות בשביל הרעיון עצמו, היה צריך לתת לו קצת... פשטן, זלזול. כן, צדיק. כמו שאמרו לנו מתי לסיים צדיק. שאלה, שתיקון חצות, זאת אומרת שפה אנחנו אומרים שכל התיקון חצות ובארץ אומרים אותה חלקית. מה ההבדל בין הארץ לפה ולמה לא עושים בדיוק מה בארץ? אתם עושים בישיבה תיקון חצות? לא, בנפרד. שירו זה אחר כך רבי משה. שירו זה אחר כך רבי משה. כן? רצינו לשאול. קצת מורכבת, אבל אולי גם קצת פשוטה. דבר אחד קצת לא מסתדר לנו. בתור האומה הכי חזקה, הנבחרת, החכמה, אנחנו רואים בזמנים... הכי חזקה לא יודעים. השם איתנו, אנחנו הכי חזקים. תלוי מתי. מתי שאנחנו טובים הוא איתנו, מתי שאנחנו לא טובים הוא לא איתנו. באחדות הוא איתנו. אז הוא איתנו רק מתי שאנחנו באהבה, באחדות, בדאגה אחד לשינו איתנו. ראינו גם זמנים שבשואה הרגו 70% מעם ישראל, ובגירוש ספרד ובכל הדברים. הוא איתנו, חזקה זה בסימן שאלה. עם הנבחר. אבא לא עוזב את הילדים, אבל בסדר. רציתי לשאול דבר אחר. כשאדם נפטר, אדם יהודי נפטר, כביכול, היהדות היא תמיד נחמדה מדי. מה הכוונה? תקראו עליו תהילים, תתפללו בשבילו, וכל מיני כאלה וכאלה. הערבים מחשימם, יש להם את העניין של הג'יהאד. לנו ביהדות יש את העניין של הקם להורגך, השכם להורגו. למה אנחנו לא משתמשים בדבר הזה? כי אנחנו יודעים כבר שהם קמים להורגנו, ואנחנו פשוט כמו כבשים לטבח,
ונהרגים כל יום, היום שתיים, וזה כואב לנו מאוד. היום שתיים. גם החייל וגם ה... כל יום יש משהו חדש כולה בארץ. וזה יכול גם להגיע לפה. אנחנו יהודים ואנחנו מטר הנכת. כל פעם אחת נראה להם מה שצריך. זה שוט שהשתבך, זה לא קשור. אל תאמין לשוט, אל תאמין. עוד שתיים, שלוש שאלות. שאלה, שאלה, שאלה. כבוד הרב אמר לגבי שש שנים רעות, בעזרת השם, אנחנו מקווים שנגמרים ומתחילים את השבע שנים הטובות. השאלה הראשונה היא, מאיפה באו השבע שנים הרעות לעומת השבע שנים הטובות? והשאלה השנייה, כשכבודו אומר שש שנים רעות, אנחנו כולנו מרגישים שההצלחה של הרב זה ההצלחה שלנו, והתמודדות של קשיים של הרב זה התמודדות של קשיים שלנו. והחיבור של הטוב ולרע הוא למעשה מהיום שקם בכבוד הרב. רבי אריק צדיק, תדעו דבר אחד. בוא נסתכל כל הקהילות שהיו בעם ישראל. יש קהילות שקמות, זה דבר אחר. קהילה שהיא נצחית, היא צריכה לעבור התמודדות. תסתכלו על כל הקהילות הקדומות, הקהילות הגדולות שיש. הרבנים של הקהילות עברו רדיפות, הקהילות עברו השמדות בשואה. שוב הישראל זה קהילה שנהייתה חלק מעם ישראל עד ביאת המשיח, עד ולא עד בכלל, כל הזמן. אז בשביל שקהילה נבנית, היא חייבת לעבור משברים. כמו ילד שנולד. ילד שנולד, בהתחלה הוא עובר חיסון של מחלה כזאת. תראו, תינוק, כמה תינוק פעמים חולה. המחלות האלה הן קשות, הוא לא מת ממנם, אבל הן מחזקות אותו והוא גודל. אז גם הקהילה, בהתחלה שנבנית, שוב הישראל, הקהילה קיימת 20 שנה. 20 שנה זה זמן שהוא זמן ארוך, אבל בשביל שהוא יהיה לנצח נצחים, חייב לעבור משברים. גם בני ישראל לפני שנהיו עם, היו צריכים לרדת למצרים ולעבור שעבוד ולעבור דברים קשים, ואז קיבלנו את התורה והנינו עם הנבחר. אלה דברים שחייב לעבור אותם, דברים שצריך לעבור אותם בחוכמה. עברנו אותם, יותר רע לא יקרה. אנחנו עכשיו רק מסיימים את הרע שיש. ואנחנו לא קוראים לזה רע, כי הקדוש ברוך הוא בזמן הזה נתן לנו כל כך הרבה טוב שאי אפשר להבין את זה. כל כך הרבה טוב שאי אפשר להבין את זה. היסודות היום של שוב הישראל הרבה הרבה יותר חזקים מכל זמן. וכל מי שיש לו חלק להיות חלק משוב הישראל, אשר מה טוב חלקם. חכו רבי אריק צדיק, תראו, מעכשיו ולאבא כמה טוב יהיה. אמן, אמן. והכל יהיה טוב, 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 בעזרת השם. יבוא טוב, יקבל טוב, מטוב לטוב. הכל רבי משה. יש לנו לגבי מעשור, אתם יודעים אחר כספי מעשר, לאדם שאימא בבית ספר יהודי, לא דתי, אבל נציל אותו מפבליס. נציל יהודי זה דבר עצום. נציל יהודי זה דבר עצום. מועדים בתי יתומים. נציל יהודי זה דבר עצום. כל המציל נפש יהודי. כי הם עולם ומלואו. בעזרת השם אנחנו נשתדל הרבה לבוא לתת שיעור. אנחנו אוהבים את כולם. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו שמחה. שמחנו כמות ניתנו שנותרים כולה. בבקשה צדיקים יתפללו עלינו, יעתיקו בעדינו. ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. אמן כי רצה. בחניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, חנות בעתו המצוות. שאומר על החפץ מעצקו הגתורה מיידיר. יתגדל ויתקדש מרבה. בעל מעדי ברק ריותי, והמלך מחתה, והסמאה בוחנה, וקרה משכה. וחייך ומימים ומחי דחל בישראל. הגלה וזמן קריב וברעמי. ושתגדש מרבה מורך, לא עולם ובעיה יתברך. ישתבח ותבער ודרומה ונעשה ודדר ודלה ודלל שמת ושבריחו אלא מן כברכת שבתה תשבתה ונעמתה ואמירה בעלמה ויזרומים על ישראל והרבנו מבטל מניהון ועד כל תלמיד דלניהון תשכים בוראי תוכתי שאותי בהתרדק רדי בכל אתר ואתר יהיה לנו חון חון ונעוד לא מתחזם אליך מורי שמיה ועד אמרו אמן ועד אמרו אמן ועד אמרו אמן יש לה מרבה משמעי חיים בסור שעוני מאוד יזבו ורפוג ולא ספרה פרי וחבצה ללן וכל עמו ישראל ממרו אמן ועושה שלום בברמה וברחמה ועושה שלום עם כל עמו ישראל ממרו אמן
Decirle que mi hija cumple años, hoy, ahora, 18 hedge fund. Ah, gracias. Ya estuve, pero le quiero decir que mi hija cumple años, por favor. Te hago la foto. ¿Se vio en hebreo? ¿Se vio la foto? Sí. Así usted le dice cumpleaños a hija Hanna Raquel, que cumpleaños ahora. Ya estuve, pero me olvidé de decirle eso. Como no entiende, yo hablo español. Thank you.
סליחה, סליחה. יש לך זמן להמתין קצת, לא יעשו את החדיר. מותם שקיבל ברכה ימשיך, קדימה. כל שבוע, כל שבוע בנתן. אחינו, שלחתי לו עדיין, הוא שמע את התשובה, נשמע אם... תפתחו את הדרך, תפתחו את הדרך, קדימה, קדימה, תשומר מאחי הזאת. מין תמלי?